אני רוצה להזכיר לכם שבהכרזת העצמאות נאמר שמדינת ישראל תהיה פתוחה לעלייה יהודית, אבל תדאג לפיתוח הארץ לטובת כל תושביה. תהיה מושתתה על יסודות החירות, הצדק והשלום, תבטיח שוויון זכויות מלא לכל אזרחיה ללא הבדל מוצא, גזע, דת ומין. חשוב מאוד להזכיר את זה בימים שאצלנו מדברים, וזה נעשה מקובל, שהמדינה היא מדינה יהודית ולא מדינת כל אזרחיה. אני לא יודעת, לא שמעתי, לא מכירה מדינה דמוקרטית שאיננה מדינת כל אזרחיה. או שהיא מדינה דמוקרטית והיא מדינת כל אזרחיה, או שהיא מדינה לא דמוקרטית. אני מייצג את הצדק, את הרצון לשלום של כולם, ולא מייצג את האינטרס של רצון לעשות מלחמה. תהיה מושתתה על יסודות החירות, הצדק והשלום. את מי אתה מייצג? את הפלסטינים או את מדינת ישראל ואת אזרחי המדינה? שואלת אותך. אני מייצג את כולם. את מי? אני מייצג את האזרחים, את הרצון החיים של אזרחים ישראלים, פלסטינים ויהודים של העם הפלסטיני. אני מייצג את הרצון לשלום. אני רוצה למנוע מלחמה. אני רוצה למנוע מוות. אבל למה שאדם ערבי שבא אמונים ליהדות או למדינה יהודית? הוא לא חייב. למה לא? זו מדינה יהודית. אני יודעת שהוא רוצה להפוך אותה למדינת כלל אזרחיה. אני לא יודעת, לא שמעתי, לא מכירה מדינה דמוקרטית שאיננה מדינת כל אזרחיה. או שהיא מדינה דמוקרטית והיא מדינת כל אזרחיה, או שהיא מדינה לא דמוקרטית.